המוקד העירוני הופך עם השנים לכתובת רלוונטית לא רק כדי לפתור בעיות עירוניות, אלא גם עבור עניינים שעד לא מזמן המשטרה הייתה מטפלת בהן. לכן הרשויות ימשיכו לגבות מכם אגרת שמירה, כשברמת השרון השירות הזה דווקא ניתן בחינם לתושבים. אבי סופר ביקר שם היום. יש תיגש לבית ספר אוסישקין, שיש שם סדר על רכבים, מדרכה. בינתיים זו הוראת שעה, ועוד מעט זה גם יהיה חוק קבוע. הרשויות יוכלו להמשיך לגבות מאיתנו אגרת שמירה. התקבלה הודעה על מסיבה בשעות הצהריים, הפרעת מנוחה, בקש לשלוח ניידת. נסו לשאול את עצמכם את השאלה הבאה. השכנים לא מפסיקים להרעיש באמצע הלילה. כן. למי תתקשרו? למוקד 100 או למוקד 106? יש לנו סוסים משתוללים, נערים שותים לשוחרה, יש חפצים חשודים, פריצות, גנבות. כל דבר שנוגע למשטרה מתקשרים אלינו. תופעות של שתיית אלכוהול, ונדליזם, בריונות, מטרדי רעש ועבירות חנייה ותנועה הגבירו את הצורך לחזק באופן מהותי את יכולת ההרתעה והאכיפה ברמה המקומית. כן, המדינה ממריצה את הרשויות להכשיר את פקחיה כיחידות שיטור. אם תרצו, מיני משטרה מקומית. אם המשטרה איננה מסוגלת לתת את הפתרון בגלל חוסר במשאבים, כוח אדם, אני לא יודע מה, אז פה אני נכנס כרשות מקומית וחייב לעשות את זה. אין ספק שמדובר בנושא בעייתי. סמכויות הפקחים לא ברורות ולא מוגדרות, התפר בין הפלילי לעירוני מטושטש. חששו שזה יגרום לזליגה של סמכויות, של סמכויות פוגעניות, שפוגעות כמובן בחירות שלך, ברכוש שלך, בקניין, לידי הפקחים העירוניים והמאבטחים. אגרות השמירה לבתי מגורים נעות בין 7 שקלים ל-30 שקלים לחודש. ברשויות מסוימות, בתי עסק נדרשים לשלם אפילו 70 שקלים. אבל ברמת השרון, שם מתוקצב השיטור העירוני במאות אלפי שקלים לשנה, השירות הזה ניתן בחינם. הרשות המקומית חייבת להתכנס לתוך עצמה, למצוא את הסדר, למצוא את התקציבים, איך לעשות את זה. ואני חושב שזה חלק משירות שעירייה צריכה לתת לתושבים שלה, ולכן אני לא גובה את הכסף. זה יוצר אפליה בין רשויות מקומיות. יש רשויות מקומיות חזקות שיכולות לגבות את המס הזה, שהתושבים שלה יכולים לשלם את המס הזה, ויש רשויות חלשות שלא יכולות, ואז נוצרת אפליה בין רשויות לגבי השירותים שהיא יכולה להעניק לתושבים שלנו. אחת הבעיות היא שאין עדיין קריטריון ברור שיקבע כמה מותר לכל רשות לגבות. כשהוראת השעה תהפוך לסידור קבוע, נרגיש את הבעיה הזו היטב בכיס.